שלום לכם. פרשת ראי פרשה שעוסקת בבחירה חופשית. עד עכשיו שהיינו במדבר, הדברים נעשו לא בבחירה שלנו. יש לנו לחם מן השמיים, רגלך לא בצקה, סמנתך לא בלטה מעליך, עמוד אש בלילה, עמוד ענן ביום. אבל כשמגיעים לארץ ישראל מתחילה הנהגה אחרת. מיד מגיעים אל הר גריזים והר עיבל, הברכה והקללה. אדם צריך לבחור איפה הוא מופיע את חייו. ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. בחירה חופשית זה דבר שאדם לא אוהב. אדם אוהב שאומרים לו מה לעשות. יש כאלה שרוצים שיגידו להם מורים מה לעשות. יש כאלה שרוצים שיגידו להם רבנים. יש כאלה שרוצים שיהיה איזה אות מהשמיים שיגיד להם מה לעשות. ואנחנו רואים שההנהגה האלוהית שהולכים ומתקדמים לארץ ישראל היא רואה אחרת. אדם צריך לבחור. כשאדם בוחר הוא לוקח את העולם שלו ומוביל אותו מתוך טבע עיוור, מתוך איזשהו גורל שמתגלגל ללא כוונה וללא משמעות, ומכניס זה לתוך העולם שלו. האדם הולך ומזדהה עם הדברים, בוחר אותם, ורק אז באמת הם יכולים להיות חלק ממנו. לכן בהמשך הפרשה התורה מזהירה כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום וינסה להדיח אותך לעבוד עבודה זרה, אל תשמע לו. כאשר אדם מחפש נביאים וחולמי חלומות במשמעות השלילית, אנשים שיגידו לו מה הולך להיות ולכן אני לא צריך לעבוד ופשוט ללכת ולזרום, זה דבר שהוא בעייתי. תפקידו של הנביא זה לתת הדרכה מוסרית, להתריע על בעיות ולתת תקווה לעתיד, אבל לעולם לא לשלול את הבחירה החופשית. הבחירה זה המקום המיוחד של ארץ ישראל, שנקראת ארץ הבחירה, לא רק מפני שהשם בוחר בה, מפני שבה אנחנו יכולים לבחור בטוב מתוך עצמנו. ולכן אנחנו גם מתקרבים לחודש אלול. בשבוע הזה נגיע אל החודש שבו אנחנו מחליטים לבחור להיות טובים. מתחילים לשמוע את קול השופר, רוצים להחליט להפסיק את ההרגלים, את הטבע העיוור, את כל הבעיות שליוו אותנו במהלך השנה כולה, לבחור בטוב ולפתוח שנה חדשה לטובה ולברכה. שתהיה לכולנו שבת שלום.